שלום וצהריים טובים לכולנו. אנחנו במפגש נוסף של חוסן טבעי, של מיזם לחוסן טבעי, לחיזוק מערכת החיסון דרך התת מודע בשיטת מאסטר טאפינג. אני קרן אור, עוברות בכל מיני תחושות וחוויות, ואני גם מאוד מתרגשת, זאת פעם ראשונה שאני מעבירה את המפגש הזה. ואני שמחה שכולכן, כולכן פה במרחב הזה. במפגש הזה, אני רק אומרת כמה דברים טכניים, במפגש הזה אנחנו נעבוד על שלושה, כמו בכל מפגש, על שלושה היבטים, היבט של כאבים, היבט של פחדים, ונושא ייחודי שלכל מנחה או מנחה, אולי יש קבוע שהולך איתה לאורך המפגשים. הנושא שלי הוא הגשמת חלומות, ואנחנו נגשים חלומות. אז מה שנעשה כרגע זה נתחיל ברשימה של אנשים שאנחנו רוצים לשתף אותם בתוך הריפוי. כן, אנחנו קודם כל, אני מזכירה שאנחנו קודם כל מתופפים על עצמנו, עבור עצמנו, ואחר כך גם מכוונים את הריפוי עבור היקרים שלנו וגם עבור כל מה שיש ביקום. אנחנו גם כוללים את רשימת הלבבות של קהילת מאסטר טאפינג, בה יש אנשים שנמצאים במצבים קצת יותר אולי אקוטיים וצריכים את עזרתנו. אז מוזמנים בצ'אט, אני מאפשרת גם את השקט. אוקיי, נפלא. אז אנחנו פה, רגע, יש לי פה איזשהו משהו של צ'אט. אוקיי, אז שחררתי אותו. אני רואה שיש עוד רושמים, אז עוד רגע. מי שיצטרף אלינו עכשיו יכולים לרשום שמות של אנשים שאתם רוצים לצרף אותם לריפוי. רושמים, אני רואה שכולם כבר יודעות ויודעים שרושמים שם פרטי ושם האם. אם אתם לא יודעים את שם האם, תרשמו רק שם פרטי. אוקיי. יופי. אז אנחנו נעבור לעשות מיקוד. אוקיי, יש עוד רגע עוד כמה רושמים. וואה, כל הכבוד, זה יופי. זה ממש מרגש. תודה רבה. מרשמה. תודה רבה. תודה אורנה. תודה לכל מי שרושם. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נעבור ונעשה מיקוד איזון והתחברות. ניקח לנו מים. תודה חנה, תודה רבה, תודה. ואנחנו מתחילים, אחרי ששתינו מים, כן, אנחנו מתחילים בטיפוף על קו הקראטה,
כן? שפשוף ידיים. ונעבור יד אחת על הטבור, יד שנייה בעיסוי לשני המרידיאנים הראשיים. ונחליף ידיים. כן? ועכשיו נעבור לעשות עיסוי בתנוחים ככה. אפשר לעשות קצת חזק ולהרגיש לפתוח את האנרגיה, לאפשר לזרימה. ועוד עיסוי לסיום מאחורי האוזניים. זה כיף, זה ממקד, מחבר אותנו על עצמנו. זהו, אז אני בודקת עכשיו שכולנו מוזנים כיחידה אחת. יופי, כן. אני קצת מתרגשת, אז זה איזון. כן, איזון בסדר. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אחרי שעשינו את האיזון, אנחנו נעבור לעשות את שתי הרשימות, לרשום, תעברו לרשום את שתי הרשימות הראשיות, רשימת הכאבים ורשימת הפחדים. רשימת הכאבים הראשונה של כאבים פיזיים ורגשיים, ותדרגו כל כאב מ-0 עד 10, כמה שהוא הכי, כן? 10 שהוא הכי, הכי גבוה, כאב הכי גבוה. איפה רשימה? למה הכוונה קלנית? איזו רשימה? היא פעם ראשונה, קרן אור, היא חושבת שיש רשימה כנראה, אנחנו צריכים להכין את הרשימה. אוקיי, אז אנחנו, נכון, תודה איריס. אז אנחנו בעצם עורכים רשימה, כל אחת, אחת ואחד, עורכת לעצמה רשימה, כן? רשימה של כאבים, מה שעכשיו מרגיש כאב, מה שאנחנו רוצים לנקות ולטפל בו, אם זה כאב פיזי או כאב רגשי, כן? פשוט לעשות רשימה של כל הדברים שאתם חווים כרגע בגוף. בסדר? בבטלת, קלנית, סליחה, עליתי לך על השאלה. אני מקווה שכן. תכף אנחנו, שאלה טובה, מה עושים עם הרשימה? אנחנו תכף נבחר מתוך הרשימה ואנחנו נתופף. קודם כל נערוך רשימה. ממש להתחבר לגוף ולרגש ולערוך רשימה. כן, יש, לכולם יש רשימה. ולדרג מ-0 עד 10, כן? ניקח עוד רגע. עכשיו אנחנו נעבור, כן, אל רשימת הפחדים. אז תחשבו על פחדים שיש לכם בחיים, פחדים ממשהו, פחדים ממישהו, פחדים מוסברים וכאלה שלא מוסברים. אנחנו לא פה שופטים את הפחדים שלנו, אלא מביאים אותם על מנת לנקות. כל פחד שיש לכם, תערכו רשימה ותדרגו מ-0 עד 10.
אוקיי. אז אני מקווה שלכולנו יש רשימה של פחדים, ואנחנו נתחיל ברשימת הכאבים, לנקות את רשימת הכאבים. אנחנו נסביר, אני אסביר עכשיו מה אנחנו עושים. קודם כל, חשוב להבין שלכל כאב שאנחנו נבחר, תכף נבחר כאב, יש מספר כנראה של היבטים, יכול להיות שיש רק היבט אחד או יותר. אנחנו מנקים את ההיבט הראשון, כן? והמשמעותי ביותר, באותו כאב או באותו פחד. בסדר? אז אנחנו תכף נתחיל. הסתכלו קודם כל על רשימת הכאבים שלכם, ובצורה אינטואיטיבית, כן? ממש, הדבר שאתם הכי מתחברים אליו עכשיו, הכי בוער בכם עכשיו, כן? תבחרו את אותו כאב, בין אם הוא כאב רגשי או פיזי. תראו איזה כאב הכי בוער בכם. יופי. ועכשיו, מה שאנחנו עושים, זה מרגישים שוב, פיזית, רק פיזית, כן? האם בעקבות הכאב הזה שאנחנו מתמקדים בו, כן? האם אנחנו חווים עוד אי אלו שהם כאבים פיזיים? האם מתעורר עוד איזשהו כאב? איך תסרקו את הגוף אם מתעורר עוד משהו? כן, חשוב גם אולי, אם אתם רואים שיש, שאתם מחוברים אל הכאב הזה, תראו ככה, תעצימו אותו, כן? תתחברו אליו ממש, אל הכאב הזה, כדי שנוכל לראות איך אנחנו מנקים אותו בצורה משמעותית. אז ממש תתחברו אל אותו כאב. יופי. עכשיו תכתבו גם את אותם כאבים חדשים שאתם אולי התעוררו בעקבות זיהוי הכאב הזה, תדרגו גם אותם מ-0 עד 10. בסדר? תראו שאתם, זה חשוב לדרג, אחר כך אנחנו חוזרים אל אותם כאבים אחרי שאנחנו מנקים, ואנחנו רואים כמה ירד, כן? כמה ניקינו, כמה, איזו הקלה יש לנו, כן? אבל כרגע אנחנו מתמקדים בלדרג אותם. יופי. אז אנחנו מתחילים עם ההיבט הראשון של הכאב. אני משתפת אתכם בחוברת של מערכת החיסון. כן? אוקיי. כולם רואים את החוברת? אני תכף גם אגדיל. רגע, יש לי פה משהו קטן לעשות. עכשיו, אנחנו נתחיל לנקות את ההיבט הראשון. אני הולכת אל הדף הראשי שלנו של עברי מערכת החיסון. כן? אנחנו בכאבים, מי שפעם ראשונה, אנחנו ברשימת הכאבים והפחדים, משתמשים בחוברת של מערכת החיסון. אחר כך אנחנו עוברים לחוברת השנייה. אז אנחנו בהיבט הראשון, ואנחנו בוחרים את האיבר בהיבט הראשון המשמעותי ביותר בנושא שלנו. בואו נראה, יש לנו פה 12 סעיפים, עד 6, לא, עד 9, כן, 7 מערכת האור, לא, 8 מערכת הנשימה, לא, אז מה שנותר זה 9 מערכת העיכול. בואו נראה מה במערכת העיכול שייך לכאב שלנו. יש לנו פה 9 סעיפים, כן? עד 5, לא. עד 7, כן. עד 6, לא. 7, כיס המרה. כיס המרה. על כיס המרה אנחנו קודם כל מתופפים בצידי העיניים, אני מראה, בצידי העיניים, כן? בואו נראה רגע מה מדובר פה בכיס המרה, ותוכלו להתחבר גם לכאב שלכם, כן?
כן, כיס המרה שאוגר את הנוזל של המרה ועוזר בעצם למערכת העיכול, כן, הוא מפריש את אותו נוזל למערכת העיכול ועוזר, וכן, ומפריש גם הורמון שמקווץ את כיס המרה לאחר הארוחה. כן, אני, אפשר לחשוב מה פה הכי משמעותי, כן? אולי הנוזל של כיס המרה אומר שכן, משהו בנוזל של כיס המרה, ואני חוזרת אליכם רגע, משהו שקשור אולי לנוזל של כיס המרה, ולעזרה שלו בעיכול, בעיכול המצב, בעיכול המציאות. התחברו כל אחד ואחד לנושא שלה. אני חוזרת עכשיו ואנחנו נבחר את הרגש המשמעותי ביותר, בסדר? רגשות. רגע אחד, אתם תראו את הרגשות. יופי. אז אנחנו נבחר באיזה דף קודם כל נמצא הרגש, כן? האם בדף הראשון? לא. האם בדף השני? לא. אז בדף השלישי. בואו נעבור לדף השלישי. בואו נראה באיזה טור נמצא הרגש שלנו. האם עד טור ג' לא. טור ד' כן. עד 16, נראה כמה יש לנו פה, כן? עד 16, לא. גוללת למטה, יש לנו עוד 16 סעיפים, אני בודקת עד 25, לא. עד 30, כן. עד 27, לא. 28, לא. 29, רעוע. כן? בואו נבדוק, אני חוזרת אליכם, יש לנו רגש שהוא רעוע, אז אנחנו נבדוק עכשיו האם הרגש הזה הוא רעוע או לא רעוע. עכשיו, לא רעוע זה לא אומר ההפך, למי שפה בפעם הראשונה, זה לא אומר הפוך מרעוע בהכרח, אלא משהו על הסקאלה בין רעוע ל... תרגישו איך זה מתחבר, משהו על הסקאלה באמצע, כן? בואו נבדוק, האם רעוע? לא. לא רעוע, כן? בואו נבדוק מי הוא הלא רעוע. האם אנחנו הלא ראויים בהקשר של הנושא הזה, או שהאחרים או המצב לא ראויים? בואו נבדוק. האם אנחנו לא ראויים? לא. האחרים או המצב, האחרים... כן, האחרים, תראו איך זה מתחבר לסיפור של הכאב שלכם. כן? האחרים לא ראויים. קשור לעיכול, כן? לכיס המרה. אוקיי, ואנחנו מתופפים, כן? מתופפות ומתופפים בצדי העיניים. אנחנו מזדקפות ומזדקפים כשאנחנו מתופפות ומתופפים כדי ל... לעזור לריפוי שלנו, לקרות, אפשר גם לחייך כל הדרך של הריפוי, כן? ואנחנו לא ראו בכיס המרה, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. כן? יש לנו, מי שבפעם הראשונה יש לנו את המנטרה, כן, שאנחנו אומרים בסוף כל תיפוף, אנחנו מתופפים את הרגש על האיבר, ואז אומרים את המנטרה שלנו, של הריפוי. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת, או אני אוהב ומקבל אם יש פה בנים, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. אומרים את זה כמה פעמים ומתרגלים, וזאת מנטרה נפלאה. גם להגיד אותה ככה. אוקיי, אז אני בודקת עכשיו, האם יש לנו רגש נוסף באותו איבר? כן, האם יש עוד משהו באותו איבר? האם יש לנו רגש נוסף בכיס המרה? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הראשון? לא. זאת אומרת, שסיימנו את... ההיבט הראשון, יכול להיות שיש עוד היבטים, אבל אנחנו נותנים את הסטארטר, והסטארטר הזה הוא מאוד משמעותי,
כמו שאיריס אומרת, אנחנו מפילים רגליים מהשולחן של הכאב בעצם. זה דימוי נפלא. כן? וזאת הרגל הראשונה שאנחנו הפלנו בהיבט הראשון. בסדר? עכשיו תראו, בואו נחזור על עצמנו ועל רשימת הכאבים שלנו, הכאבים הפיזיים שלנו, ותראו האם חל שינוי, אפילו הקטן ביותר בכאבים שלכם, בכאבים שרשמתם ברשימה הזאת. מי שרוצים מוזמנים לשתף, אפשר לפתוח מיקרופון ומצלמה, אפשר גם לשתף בצ'אט מה שאתם מרגישים בנוח. אפילו שינוי קטן באיזשהו כאב, אם בכאב שתופפנו עליו או בכאב אחר. זה בסדר גם לא לשתף. העיקר זאת החוויה. אוקיי. אז בואו נמשיך. בואו נמשיך אל רשימת הפחדים. אני רואה, או, יש פה שיתוף. הגוף רגוע ומלא כלילות. תודה, אורנה. יותר ממה שהוא היה קודם. לא רואים את הביוטנסור עכשיו, אני רואה. שלא ראו את הביוטנסור, אני אגביה אותו. תודה רבה, שרה. אוקיי, בסדר, נפלאות ונפלאים, אנחנו ממשיכים, ממשיכות, אל רשימת הפחדים שלנו. אז בואו ניקח את רשימת הפחדים, ובצורה אינטואיטיבית, תבחרו את הפחד הכי משמעותי שיש כרגע הכי בוער בכם. מה שהכי נוגע. יופי, אוקיי. ואנחנו הולכים והולכות עכשיו לנקות גם אותו. אני חוזרת אל הדף הראשי. אנחנו ננקה את ההיבט הראשי והמשמעותי ביותר מהפחד הזה. כן, אני משתפת אתכם שוב ב... בחוברת. אוקיי, ואנחנו שוב נבחר את ההיבט המשמעותי ביותר שמדובר פה על אותו הפחד הזה. אני מקווה שרואים את הביוטנסור, כן? אני עכשיו ממש מגביה אותו, ונבחר איבר עד 6, לא. עד 9, לא. 10, מערכת החיסון המולדת, כן. מערכת החיסון המולדת היא אותה מערכת שאיתה אנחנו נולדים, כן? והיא מורכבת בעיקר מתאי דם לבנים שעל כל מיני, על כל מיני סוגים שלהם, כן? על סוגיהם. אז אנחנו נבחר פה משמונת הסעיפים איזה סוג של כדוריות לבנות הוא הכי רלוונטי לפחד שלנו, כן? בוא נראה. עד 4, כן, עד 2, לא, עד 3, לא, 4 דנטריטים, בואו נראה מה, מי אלו הדנטריטים שקשורים לנושא שלנו. אוקיי, אז התאים שנמצאים במגע עם הסביבה החיצונית קשור למערכת הנשימה, והם בולעים את הפולשים. זאת אומרת, יש פה משהו עם הפחד שקשור לחיבור לסביבה החיצונית ולרעיון, לדימוי של לבלוע את הפולשים, של האפשרות, של היכולת שלנו לבלוע את מי שמפחיד אותנו, את מה שמפחיד אותנו, כן? אז יש לנו פה את הדנטריטים, אנחנו מתופפים מתחת לכתפיים, פה זאת הנקודת התיפוף שלנו, ו... אנחנו הולכים והולכות אל הרגשות, ונראה איזה רגש מדובר פה בהקשר של הפחד הזה. בוא נראה, האם הוא בדף, הרגש בדף ראשון? לא. האם הוא בדף שני? כן.
בואו נראה באיזה טור מדובר. עד טור ג' לא, טור ד' לא, אז נשאר לנו טור ה'. כן? בואו נבדוק איפה נמצא בדיוק אותו הרגש. עד 16 לא, עד 24 כן, אני גוללת רגע למטה. עד 24 אמרנו שכן, עד 20 לא. זאת אומרת, בין 17 ל-20, עד 18 לא, 19 לא, 20, מתחלק. בואו נבדוק, אני חוזרת אליכם. נפלא. אני בודקת, כן, האם הרגש הוא מתחלק או לא מתחלק? אז מתחלק, לא מתחלק. מי לא מתחלק, כן? מי לא מתחלק, תכף תראו איך זה קשור גם להקשר, מי לא מתחלק, האם אנחנו, אתם, כל אחד מכם לא מתחלק? לא. האחר לא מתחלק, המצב, האחר לא מתחלק. מישהו אחר לא מתחלק, כן? זה קשור לפחד הזה. ואז יש לנו פה איזשהו עניין עם לבלוע את עם הפחד שלנו, כן? עם משהו חיצוני. שימו לב איך זה קשור לסיפור של הפחד, ואני בודקת אם יש לנו רגש נוסף באותו איבר. לא, אין לנו. האם יש לנו, איבר נוסף? סליחה, קלנית שואלת, לא מתחלק. אתם צריכים לתופף אותו. עוד לא תופפנו את הדלתות. תודה. אז קודם כל בוא נסביר רגע מה זה לא מתחלק. לא מתחלק יכול להיות כל מיני, כל אחד כמובן, קודם כל רגע אני אענה לקלנית, כל אחד והסיפור של הפחד שלה, שלו, כן? זאת אומרת, יכול להיות לא מתחלק ברגשות, במחשבות, לא מתחלק ברכוש, לא מתחלקים איתי ואני מפחדת, זה יכול להיות כל מיני דברים, אנחנו צריכים כל אחת, כל אחד להפעיל את מערכת התחושות שלנו, איך זה מתחבר לסיפור, כן? תראי אם את יכולה להתחבר, גם אם את לא יכולה, אנחנו עכשיו נתופף, והדבר ישתחרר, יכול להיות שאחרי שתתופפי, את גם תרגישי את ההקשר, לפעמים זה גם קורה, שפתאום איזשהו זיכרון עולה וצף, או משהו קורה. אז בואו נתופף, בסדר? אז אנחנו מתחת לכתפיים, ואנחנו מתופפים, לא מתחלק, בדנטריטים, במערכת החיסון המולדת, ואני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. בואו ניקח לגימת מים. נעשה מטיפוף קצר. ובואו נבדוק עכשיו האם יש לנו רגש נוסף בדנדריטים, האם יש לנו רגש נוסף? לא. אז נבדוק האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הספציפי והראשון שאנחנו מתפתחים עכשיו על הפחד, האם יש לנו איבר נוסף בפחד הזה? לא. מדהים, פלא. אז יש לנו... יש לנו היבט שסיימנו בעצם לנקות אותו, ההיבט של הפחד הספציפי, ובואו נחזור עכשיו, כמו שעשינו ברשימת הכאבים, בואו נחזור אל הרשימה הראשונה שכתבנו של כל הכאבים, אם זה כאבים פיזיים או רגשיים, ובואו נראה בעיקר ברשימת הכאבים הפיזיים, האם יש איזשהו שינוי, האם חל איזשהו שינוי, או בתחושות שלנו של הפחד, או בתחושות של הכאבים הפיזיים, מוזמנות לשתף אותנו, לפתוח מצלמה ומיקרופון,
או לשתף אותנו בצ'אט, מה שיותר נוח. תחושת הקלה. אני רוצה לשתף. מישהי רוצה לשתף? אני, איריס. איריס. כן. אז עבדתי על איזשהו נושא שמאוד מלחיץ אותי בגלל לוח זמנים. רק רגע. רגע, יש פה מיוט. כן, כן. ותוך כדי שאת הנחית להתמקד בתחושות גופניות, הרגשתי את הפנים שלי ממש בוערות, פתאום התחלתי להבין כמה זה מלחיץ אותי, והרגשתי את הנשימה שהייתה תקועה, ובגרון גם, אני גם קצת מנוזלת, וזה כנראה אולי קשור לזה כי הייתי בסדר, וגם הגרון וגם הנשימה, וגם הפנים הבוערות, זה נעלם. יש לי עוד קצת נזלת, אבל חוויה שונה לגמרי, כי הנשימה ממש הייתה תקועה לי ברמה 6, ועכשיו זה משוחרר. וואו, תודה. קודם כל זה מאוד משמח שאפשר פשוט בקלות תוך שני תיפופים להגיע לכזאת הקלה. אני יכולה לשתף שגם אני מרגישה הקלה, היה לי מתח כזה בפנים, ואני מרגישה הרבה יותר רגועה, כן? הנשימה יותר זורמת. אם יש עוד מי שרוצה לשתף. כן, אני אשמח. אני מרגישה יותר מקורפת. מרגישה את הרגליים יותר, את כפות הרגליים ממש חזקות על הרצפה, וגם בעניינים מערכת, אני פשוט כתבתי את כל מה שאת העלית עם היוטנסר שלך, אני רשמתי ואמרתי, מעניין אם אני, אם אני, אם אני מסונכרנת. וזה היה פשוט מעניין כשדיברת, לאורך כל הזמן, וגם כשדיברת על נשימה, אמרתי, זהו, זה פשוט קסם משוגע לגמרי, שלא תמיד מוסבר במערכת של היגיון. נכון. ואני ממש מודה, כי זה הטיול הזה, בין המתח ובין הלא מתח. זה בין כל החיבורים הקטנים האלה שעשית, הם פשוט נשימה, נשימה עמוקה עם מערכת החיסון ועם החיבורים האלה לאהוב את עצמי בכל המצבים, זה נותן המון כוח. זה מעצים אותי, זה מעצים מאוד. שאפשר באמת, כביכול בקלות, את לומדת את זה ואת השקעת בזה הרבה זמן כדי לעשות את זה בקלי קלות של חצי שעה. אבל וכל אחד ואחת מאיתנו שמביאה גם את הכוונה שלה, ומגיעה כן. פה למפגש, ומתופפת כן. ומבינה מה הקונפליקט שלה, ומה משתחרר. כל הכבוד לך, כן. וכל מי שנמצאת פה. ממש תודה רבה. תודה רבה. מדהים, מדהים. תודה. דיוק מדהים. אני מוכנה גם לשתף. כן, רחל. אוכלה, כן. אוכלה. הבוקר קמתי ופתאום התפתח לי איזה כאב ביד ימין. ביתי לפני בחינה מאוד מאוד חשובה ברפואה, ואני מאוד כל הזמן מטפלת שהיא תצליח, וזה ככה מאוד מאוד חזק לי. וזה עבר לי, ועכשיו תוך כדי הטיפול פתאום שוב, יד ימין ככה התחילה מאוד לחוב לי, וניקוי הפחד לקח ממני את הכאב. היד לא כואבת. תודה. כיף, תודה רבה. אני ממש שמחה ומשמח לשמוע שיש תחושות טובות שנעים. קרן אור, אני רוצה לטובת העניין פה גם להוסיף, אני פתאום נזכרתי, אני לא יודעת אם אתם ראיתם שקיבלתי את המצלמה תוך כדי, כי בדיוק קיבלתי, זה קטע, זה פשוט עזוי, ופתאום נזכרתי, שקיבלתי תוך כדי טלפון שנוגע לסיפור הלחץ הזה שלי, משהו שפותר לי ועוזר לי ולהוריד לחץ, פתאום באמצע המפגש זה קרה שקיבלתי את הטלפון, אז עניתי לטלפון, אז היה מדהים, עכשיו אני עושה את החיבור. אז גם הדברים האלה הם חלק מכל העניין, זאת אומרת, זה לא רק השחרור כאבים, גם דברים קורים בעולם בחוץ שמסתנכרנים איתנו יותר טוב. נכון. אז תודה, תודה קרנות. תודה איריס.
אני רק רוצה להגיד למי שנמצאים פה בפעם הראשונה ולא מכירים את איריס, איריס שמפתחת איתך את שיטת המאסטרטאפים, ושכולנו המדיטאפרים, המנחים והמדיטאפרים למדנו אצלה ועדיין לומדים בכל יום ובכל שבוע. תודה לאיריס וגם המיזם הנפלא הזה. ממש, כן. אפשר לעשות את זה, כן. כל אחד עם עצמו. אם יש עוד מי... תודה, אסתי. אם יש עוד שיתוף, אז אני ממש אשמח לשמוע, ואנחנו נעבור לנושא של החלומות. אוקיי, אז אנחנו עוברות ועוברים אל הנושא השלישי שלנו. הנושא השלישי הוא נושא שמאוד קרוב לליבי, כן? הוא נושא שנקרא הגשמת חלומות. אני מאוד אוהבת להגשים חלומות, ואני מאוד אוהבת שאנשים אחרים מגשימים את החלומות שלהם, כי אני חושבת שככל שאנחנו יותר מגשימים את החלומות שלנו, החיים שלנו הופכים יותר ויותר תרפויטים, יותר שמחים ויותר נכונים לנו בנתיב של החיים שלנו. ואני ממש מעודדת את כל מי שרוצה להגשים חלום להגשים. אז מה שנעשה כרגע זה, יכול להיות שכבר הכנתם קודם רשימת החלומות, ויכול להיות שיש לכם עוד משהו להוסיף לרשימה שיצטרף כרגע, ותערכו רשימה של כל החלומות, כן? החלומות שיש לכם, שהיו לכם, חלומות הכי כמוסים שלא סיפרתם לאף אחד, חלומות ישנים או חדשים, כן? כל דבר שרציתם לעשות, להצליח בו, להתפרנס ממנו, משהו שאפילו נדמה לכם כבלתי אפשרי, לא הגיוני לעשות אותו. גם אם מדובר בזוגיות, במשפחה, וכל דבר שאתם לא בטוחים איך להוציא אל האור. לרשום. קח לנו עוד רגע. אוקיי, אני מקווה שלכולם יש רשימה. צריכים עוד רגע קטן? אז כמו בשתי הרשימות הקודמות, מה שאנחנו עושים זה בוחרים בצורה אינטואיטיבית את החלום שאנחנו מרגישים שהכי בוער בנו, אפילו החלום שהרגשנו הכי ויתור או פספוס או כאב או צער, שלא זכינו להגשים אותו. ממש את הדבר הכי אינטואיטיבי שכרגע בולט ובוער בכם. Okay? ואנחנו הולכים אל החוברת, אנחנו נתחיל בהיבט הראשון, ואנחנו הולכים עכשיו אל החוברת של... חוברת הראשית של המאסטרטאפינג, כן? שנייה אחת, אני משתפת אתכם. רגע, זאת לא חוברת ראשית.
זאת חוברת הראשית. כולם רואים? אני מקווה שכן. אוקיי. ואנחנו נעבור אל האיברים, כן? חוברת איברי הגוף. פה יש איברי גוף נוספים וגם קצת אחרים. ואנחנו עובדים באותה דרך פשוט על איברים אחרים, ועליהם אנחנו הפעם מתופסים רגשות ותדעות תדרים, את הרגשות, סליחה, מחשבות או תדרים, את הרגשות אנחנו משאירים בצד, יבדנו עליהם קודם. אז קודם נבחר את האיבר הראשון, בסדר? אני בוחרת האם בצד ימין, לא, אז בצד שמאל. האם פלא גוף אמצעי, לא, פלא גוף סחתון. בואו נראה מה בפלא גוף תחתון. יש לנו 9 סעיפים, עד 4, לא. עד 7, לא. 8, כן. 8, מערכת המין הגברית. אוקיי, זה מעניין. בואו נראה, יש לנו פה 10 סעיפים, מה במערכת המין הגברית? עד 5, עד 5. כן, עד 3, לא, 4, כן, צינור הזרע. ומתופפים, נקודת התפוף היא על עצמות האגן, אני אראה לכם את הנקודה הזאת. נראה אם אני מוצאת בקלות או שלא. רגע אחד, אני אחזור לתופעים העניינים. נקודות תיפוף, והנה נקודות התיפוף שלנו. ופה, אתם רואים פה עצמות האגן, שתי הנקודות, מי שזו פעם ראשונה, אנחנו מתופפים על העצם עצמה, ממש על החיבור בסוף קו התחתונים, כן? ואנחנו הולכים עכשיו אל חוברת תמר, ואנחנו משתמשים בתדרים ומחשבות, נבדוק האם אנחנו נתופף תדרים, לא, מחשבות, כן. בואו נראה איזה מחשבה יושבת בצינור הזרע בהקשר של החלום, של החלום הזה שאנחנו רוצים להגשים. יש לנו פה 8 דפים, אני בוחרת את הדף המתאים, עד 4, לא, עד 4, לא, עד 6, כן, עד 5, לא, אז זה הדף מספר 6. דף מספר 6, יש לנו פה 32 סעיפים ושני טורים. האם אנחנו בטור א' או בטור טור א', כן. עד 16, לא. עד 24, כן. בואו נראה, בין 17 ל-24. עד 20, לא. עד 22, כן. האם זה 21? לא, 22. לחיות היום, רק אני אגדיל את זה שתוכלו לראות, לחיות היום כאילו אין מחר. נשמע כמו איזה שאני חוזרת אליכם, נשמע כמו איזה שהוא דימוי, לחיות היום כאילו אין מחר. אני בודקת, קודם כל, האם המשפט הזה הוא כמו שהוא או לא. אז האם זה לחיות היום? לא. לא לחיות היום כאילו אין מחר. כן? בואו נבדוק מי הוא זה שלא חי היום כאילו אין מחר. תראו איך זה, זה קצת הפוך על הפוך, אבל הוא מאוד נשמע הגיוני. בואו נראה מי זה, האם זה אנחנו לא חיים היום כאילו אין מחר? כן. אנחנו אלו שלא חיים היום כאילו אין מחר. כן, הביטוי הזה לחיות היום כאילו אין מחר, זה כמו לא לחשוב קדימה, כן? ופה זה לא זה. אולי אנחנו חושבים יותר מדי, אולי אנחנו, כן? תראו איך זה מתחבר לפחד שלכם. נראה אם אנחנו חושבים יותר מדי, מעכבים את עצמנו, כן, אבי טנסור אומר שכן. יכול להיות שיש עוד דברים, וזה לא הדבר היחיד, תראו איך אתם מתחברות ומתחברים לזה, כן? ובואו נתופף, בואו נתופף את ה... מחשבה הזאת על עצמות האגן. לא,
לחיות היום, בוא נזדקף, לא לחיות היום כאילו אין מחר, בצינור הזרע, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. זה היה חזק. אני יכולה להגיד שאני כבר מרגישה איזשהו עושר שמאוד מוכפשי. אני בודקת האם יש לנו מחשבה נוספת, מחשבה נוספת בצינור הזרע. לא. האם יש לנו מחשבה נוספת? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הראשון? לא. האם יש לנו היבט נוסף? כן. פה אנחנו כן מתפסים עוד היבטים בנושא השלישי. יש לנו עוד קצת זמן, ואנחנו נלך אל ההיבט השני, וכן ניתן לו פה קצת, עוד קצת שמחה. אני רואה שיש פה איזשהו החולצה. תודה, מיכל. אז אני בודקת, אנחנו חוזרות אל החוברת שלנו ואל האיברים. אני משתפת אתכם. בואו נחזור אל איברי הגוף. זה איור, מצאתי את איור האיברים וזה איברי הגוף. יופי. אני בודקת איפה נמצא האיבר השני שלנו. האם בצד ימין? לא. בצד שמאל? כן. האם בפלג גוף אמצעי? לא. בפלג גוף תחתון? כן. בואו נראה מה בפלג גוף תחתון, מתוך תשעת הסעיפים, עד חמש, לא, עד שמונה, לא, תשע, רגליים, לאן אנחנו הולכים, מה הכיוון שלנו, בואו נראה, רגליים, יש לנו פה 31 סעיפים ברגליים, בואו נראה איפה המקום הספציפי שיש לנו ביטוי של אותו חלום והצורך להגשים אותו. עד 16, כן, לא. לא עד 16. בואו נעשה רגע איזון קטן בבקשה. מים. ושפשוף ידיים. ואני בודקת שוב, האם אנחנו מאוזנים כיחידה אחת? כן. אוקיי, אז רגליים עד 16? לא. עד 24? כן. עד 20? לא. עד 22? כן. עד 21? לא. 22? נימים ברגליים. אני בודקת האם אנחנו מתופפים, כן, על הנימים בשתי הרגליים. תכף נראה גם את נקודת התיפוף. האם נתופף על שתי הרגליים או על רגל אחת? שתי הרגליים, בסדר? אני מראה את נקודת הציפוף של הרגליים, פה בפנים הברך, כן? איפה שהסמן מראה, פנים הברך, ואנחנו מתופפות ומתופפים פנימה, כן? תכף אני אראה כשאני אחזור אליכם, אני אראה לכם שוב איך מתופפים. אז בפנים הברך על שתי הרגליים, ואנחנו הולכים לחוברת המר, ואנחנו בודקים, האם נתופף על הנימים ברגליים? האם נתופף עליהם תדרים? כן, נתופף עליהם תדרים. בוא נראה איזה תדר יש לנו, 38 תדרים של פרחי בח, אנחנו מתופפים את המהות של אותו תדר, את התדר של אותו פרח, האם בטור השמאלי? לא. בואו נראה עוד פעם, האם בטור הימני או בטור השמאלי? בטור הימני, כן? עד 10? כן. עד 5? לא. עד 8? כן. עד 7? לא. 8, צ'יקורי, כן? בואו נראה את תדר צ'יקורי. אוקיי, זה תדר של נזקקות ותלות, כן? ותנאים. כן, בואו נראה אם יש לנו פה איזשהו היבט ספציפי
שקשור לפחד הזה בנימים ברגליים, האם בטור ימני לא, בטור שמאלי כן, עד ארבע, לא, עד שש, עד חמש, לחולל דרמה כדי, לא, זה לא זה, לשחות מחמאות ותשומת לב, זה שבע, סליחה, זה לא שש, שבע, לשחות מחמאות או תשומת לב, תשומת לב ספציפית בתדר הזה, אני חוזרת פה אל כולנו, משהו שקשור לתשומת לב, בואו נבדוק רגע קודם כל אם זה אנחנו הצ'יקורי שצריכים תשומת לב, האם זה אנחנו אלה שצריכים תשומת לב, או האחרים, כן, האחרים, המצב, כן, אולי מישהו דורש מאיתנו איזושהי תשומת לב, אנחנו כל הזמן מוסחים מהחלום שלנו, או בואו תראו איך זה מתחבר לסיפור של הפחד, סליחה, של החלום, של הוויתור על החלום, של התחושה, מיכל אומרת מדויק, תודה מיכל. נאווה גם אומרת מדויק. כן, יש לנו הרבה פעמים בחיים שאחד מהדברים שמפריעים לנו להגשים ולהתמקד במה שאנחנו רוצים, זה השכות דעת מבחוץ. אז בואו נתופף, כן, אנחנו מתופפים על שתי הברכיים, תודה פלורה. מתופפים פנימה, כן, את, נגיד פשוט את התדר, תדר צ'יקורי בנימין ברגליים, כן? זה מה שאנחנו מתפקים. אז ביחד, נזדקף ונחייך בדרך להגשים את החלום. צ'יקורי, תדר שמונה צ'יקורי, עצומת לב, בנימין ברגליים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח שלוק מים לרגע. אני בודקת האם יש לנו תדר נוסף בנימין ברגליים, לא. ואני בודקת האם יש לנו איבר נוסף בהיבט השני, לא. אין לנו. אני תוהה, בוא נשאל בעזרת הבית. כן, המפגש עד רבע לאחת. אז יש לך אפשרות לעשות לפחות עוד היבט אחד. זה שעה ורבע מפגש. עד רבע אוקיי, נכון. סליחה, לשתיים. נכון, את צודקת. אם אפשר לסיימי, אבל אפשר, אם יש לך את הזמן, את יכולה להמשיך. אני אשמח מאוד. כן, תודה שהזכרת לי, כי בגלל שפתחתי ב-12 ורבע. הכל טוב. אז אנחנו נמשיך, נבדוק אם יש לנו היבט נוסף, כי זה מאוד משמח לנחות כמה שיותר דברים. ואני בודקת, האם יש לנו היבט נוסף בנושא הזה של החלום. אני רגע עושה איזון קטן, יכולות איתי. אוקיי. אוקיי, אז אני בודקת, האם יש לנו היבט נוסף? לא. אין לנו היבט נוסף בחלום הזה. אנחנו אולי רגע נעבור לעוד חלום, שנייה, אולי נבחר עוד חלום. בואו ניקח רגע אוויר ונשימה, ונרגיש מה היחס שלנו, כל אחת תרגיש מה, וירגיש מה היחס לאותו חלום. האם עדיין יש תחושת ויתור או החמצה? יש יותר בהירות, פלורה, תודה, יופי. אני יכולה לשתף. כן, חגית. אני מרגישה, לפני כן הרגשתי שזה קצת לא אפשרי, וכרגע אני מרגישה שזה אפשרי. מדהים, מעולה. כן, תודה. אפשרי זה טוב, אני אוהבת את המילה הזאת, אפשרות. אני הייתי רוצה להציע כרגעור, כן. כי פתאום באמת יש יותר בהירות, והמתח, ובאמת לפחות אצלי, אני לא יודעת מה אצל אחרים, נעלם סביב הנושא, וזה נראה מאוד אפשרי, וזה היה מסובך. כן. זה משהו שקשור, באמת במשהו עמוק, רגשי מאוד, שקשור בסוג של
צוואה רגשית של אמא שלי, שנפטרה לא מזמן. אז זה פתאום נראה אפשרות פתוחה, אבל אני חושבת שכן שווה, כי בכל זאת בפרקטיקה, בחיים עצמם, יש לנו קושי ברמה הפרקטית איך זה יקרה. אז אולי כן שווה לעבוד על היבטים, על המקום הזה שאני חושבת, של הפרקטיקה, כי זה שיש לי רעיון הוא פתאום אפשרי, אבל אם יש לנו זמן, שווה לרוץ עם זה שהדרך תיפתח לנו ונעשה גם. אני מקבלת את, את הרעיון, זה נפלא, תודה רבה איריס. יוחאי, תודה רבה שהיית איתנו. יוחאי היה צריך לצאת. איריס, אז את אומרת, אם אני פשוט חשוב לי רגע לדייק את, את מה שאנחנו מתופפים עכשיו, אז בעצם את אומרת שעכשיו אנחנו נתופף על איך הדבר אפשרי עבורנו, כן? איך זה, אני בודק, בוא נבדוק רגע, בוא רגע ננסח ונדייק, האם אנחנו נתופף על איך הדבר אפשרי, איך, לא איך, איך להגשים את החלום, איך הדבר אפשרי, איך נגשים את החלום. אני יכולה לדייק אולי, לנסות את הכוונה שלי, שברמה הפיזית הרי אנחנו צריכים לעבור דרך, עם כל הכבוד לזה שאנחנו יכולים, עדיין צריך לעשות מעשה. אז כל מה שחוסם אותנו בעצם היא להגשים את זה ברמת המציאות. מבלי להיכנס לפרטים, כי התת מודע ייקח אותנו להגשים. כל מה שחוסם אותנו להגשים את החלום, כל מה שחוסם אותנו להגשים את החלום. אוקיי, אוקיי. כל מה שמעכב אותנו מלהגשים את החלום, כל מה שמעכב אותנו. כן, אסתי? אולי מה יאפשר לנו להגשים את החלום? מה יאפשר לנו להגשים? כל מה שמעכב אותנו, תודה אסתי, כל מה שמעכב, כנראה שיש פה עניין עם מעכב, אם אתם זוכרים את הדימוי הזה, כנראה שיש פה משהו שמחזיק אותנו בעקב, עקב זה מקום דרך אגב מאוד חזק, כנראה שיש פה משהו בעקב עם העיכוב, אז בואו ננקה את זה ככה, אנחנו מתייעצים פה גם עם עצמנו וגם עם האינטליגנציה הזאת שכולנו מחוברים אליה, וזה שמח. אז אני רושמת לי, כל מה שמעכב אותנו מלהגשים את החלום, כן? כל מה שמעכב אותנו זה בעצם מה שגם יעזור לנו לעשות את הדבר ולעשות שזה יהיה אפשרי, כן? להשתמש באפשרות שנפתחה עבורנו. תודה איריס ואסתי וכל מי שתרם פה גם ממקומו בשקט. אז אני שוב משתפת, אנחנו הולכים להיבט הראשון ואני שוב משתפת אותנו בחוברת, בסדר? זה כיף להתייעץ. חוברת, לא סליחה, חוברת אברי גוף. אנחנו בהיבט הראשון, ואנחנו נוציא איבר נוסף בהיבט הראשון. האם אנחנו בטור הימני? לא. בטור השמאלי? רגע, יש לי פה צורך באיזון קטן. לא הבנתי למה את יש צורך להתייחס להיבט, כי אנחנו בעצם מתעסקים במה שמעכב, זאת אומרת, מתייחסת להיבט שניקינו כבר, להיבט הראשון שניקינו, ביחס לחלום? עכשיו, איורלי, עכשיו אנחנו מתייחסים בעצם, אנחנו בתת נושא של אותו חלום. התת נושא, או הנושא הספציפי כרגע, אחרי שניקינו את, כן? אז כמו פתחנו דלת אחת, והדלת הבאה שלנו זה בעצם המיקוד במה שמעכב אותנו מלהגשים את החלום הזה. ועכשיו בתוך התת נושא הזה יש לנו בעצם היבטים שונים. אז אנחנו פותחים היבטים, בסדר? אז אני שוב משתפת אותנו במסע. איזה כן. ואני בודקת. האם אנחנו בצד ימין? לא, אנחנו בצד שמאל. האם אנחנו בגוף אמצעי? כן. מה בגוף אמצעי? עד 6, כן, עד 3, לא, 4, כן, לב.
כמעט ואני לא מופתעת. יש לנו פה 20 סעיפים בלב, בואו נראה מה האיבר הספציפי. עד 10, לא. עד 16, כן. עד 14, לא. 15, לא. 16, וריד, נבוב עליון. וריד, נבוב תחתון. וריד, נבוב תחתון. מתחת לכתפיים, שוב, אנחנו בלב, זה לא מפתיע, תכף נראה פה מה באזור של הלב, איזה רגש או מחשבה. וריד, אמרנו, נבוב תחתון, נכון? כן. ואנחנו בחוברת תמר, ואני בודקת האם אנחנו נשתמש בתדרים או במחשבות. תדרים, לא מחשבות. מחשבות, מחשבה בעברית נבוב תחתון. בוא נבדוק באיזה דף אנחנו. עד 4, לא. עד 6, כן. עד 5, האם זה 5? כן. 5. בוא נראה האם אנחנו בטור א', לא. אז אנחנו בטור ב'. איזה סעיף? יש לנו פה 31, 32, סליחה, סעיפים. עד 16, לא. עד 24, לא. עד 28, לא. נגוללת עוד למטה. עד 30, לא. 31, כן. הנקיפות מצפון. כן? רואים? נקיפות מצפון. אני חוזרת. נקיפות מצפון, תכף נבדוק אם זה לא ומי. נקיפות מצפון בבריד נבוב תחתון בלב. הטיפוף הוא מתחת לכתפיים. בואו נבדוק האם זה נקיפות מצפון או לא נקיפות מצפון. נקיפות מצפון או לא נקיפות. נקיפות מצפון. הגיוני. בואו נבדוק של מי נקיפות המצפון האלה. האם נקיפות המצפון האלה הן שלנו? כן. כן, יש לנו נקיפות מצפון, וזה מתבטא בלב, וזה מעכב אותנו, הנקיפות מצפון האלה. אז בואו נתופף אותן. מתחת, כן? ככה. נקיפות מצפון, בבריד נבוב תחתון בלב, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם מלא ועמוק. נפלא. בואו ניקח שלוק. אני בודקת אם יש לנו מחשבה נוספת, בבריד נבוב תחתון בלב, האם יש לנו מחשבה נוספת? לא. האם יש לנו איבר נוסף בהיבט הראשון, בכל מה שמעכב אותנו מלהגשים את החלום? לא. האם יש לנו היבט נוסף? בואו נעשה לנו עוד היבט. האם יש לנו היבט נוסף בכל מה שמעכב אותנו? אומר לי שלא, אבל אני מרגישה שהוא קצת, רגע. בואו רגע נעשה איזון, אנחנו ככה בפיק, זה הרבה אנרגיות פה, ואני בודקת רגע שאנחנו מאוזנים, כן. אני בודקת אם יש לנו סעיף נוסף בנושא כל מה שמעכב, לא חד משמעי. אני רגע אחד חושבת על זה, אם יש לנו דבר נוסף, משהו נוסף לתופף על אותו חלום, איזשהו אמת, אולי משהו חיובי, אולי נתופף פה איזשהו משהו חיובי, כמו שעולה לי, לתת איזשהו, כן, לפתוח את, עוד את האפשרות אחרי שאנחנו מנקים את מה שמעכב,
אז אני שוב משתפת, אנחנו, מה זה בעצם חיובי, למי שפעם ראשונה, אנחנו בעצם מתופפים שוב על איבר שיבחר, והפעם, הטמעה חיובית, תודה רות, הפעם אנחנו מתופפים את ההיבט החיובי של אותו, של תדר, היבט חיובי של תדר, בסדר? יופי. אז אני משתפת אתכם שוב, ואנחנו בחוברת אברי גוף, ואני בודקת איכן אנחנו מטמיעים את התדר החיובי. מאוד יפה להטמיע תדר חיובי. האם אנחנו בצד ימין? לא. האם אנחנו בצד שמאל? כן, כמובן. האם אנחנו בפלא גוף אמצעי? לא. בפלא גוף תחתון, זה מה שנשאר לנו. כן. אוקיי. מתוך תשעת הסעיפים, עד ארבע לא, עד שבע לא, עד שמונה כן, אם זה שמונה או תשע. רגליים, שוב אנחנו בכיוון לאן אנחנו הולכים, ודיברנו גם על מה שמעכב אותנו, אז בואו נראה. עד 16 לא, עד 24 לא, עד 28 לא, אני גוללת למטה, יש לנו עוד שלושה סעיפים. האם מדובר בשיער הרגליים? לא. בבלוטות הזיעה ברגליים? כן. או ברקמת השמן? בבלוטות הזיעה ברגליים, כן? ושוב אנחנו מתופפים בפנים הברך, ואנחנו הולכים להביא את התדר החיובי. עוברת אמר, אנחנו בתדרים בהיבט החיובי שלהם, ושוב גם כאן אנחנו בודקים באיזה, אני בודקת באיזה דף ואיזה תדר, איזה דף. עד 15, לא. סליחה, עד 22, לא. עד 30, כן. אז אנחנו בדף הרביעי, כן, ויש לנו פה שבעה תדרים, כן? עד 26 לא, עד 28 כן, האם זה 27? לא, 28. 28 אני מגדילה, ואוי זה נפלא, יכולת לקבל החלטות, עקביות, גמישות מחשבתית, לראות את שני צידי המטבע, והסתגלות לנסיבות משתנות, ולבסוף יכולת ראייה הרחבה. אני משאירה את השקופית הזאת בזמן, רגע אני חוזרת אליכם, אני משאירה את השקופית הזאת בזמן שאנחנו מדברים, כדי שכולנו נוכל להגיד את התדר החיובי, כן? אני מזכירה שאנחנו מתופפים בפנים הברך, בסדר? ואנחנו מתופפים על בלוטות הזיעה ברגליים, לא בדקתי באיזה רגל, האם אנחנו מתופפים על בלוטות הזיעה, לא בשתי הרגליים, רגל ימין, רגל ימין, כן, שאלתי רגל שמאל וזה אומר לא, אבל רגל ימין, בסדר? אז רגל ימין, אבל אנחנו נתוסף על שתי הרגליים, כי מגיע לנו לכל הגוף שלנו, ושוב אני משתפת אתכם בתדר החיובי, והתדר 28 סקלרנטוס, בואו נתופף. תדר 28 סקלרנטוס חיובי, יכולת לקבל החלטות, עקביות, גמישות מחשבתית, לראות את שני צידי המטבע, הסתגלות לנסיבות משתנות, ויכולת ראייה רחבה בבלוטות הזיעה ברגל ימין. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אני חוזרת אליכם. נשאר לנו ממש עוד כמה דקות, ובזמן הזה מי שרוצים לשתף, אתם יכולים גם אגב לחזור לרשימה הראשונה של תחושות הגוף שלכם, המקורית שהתחלנו איתה, ולראות האם עכשיו עוד דברים השתנו, אולי משהו נפתח, אולי משהו השתנה. סליחה מיכל, האיבר היה בלוטות הזיעה ברגל ימין. בסדר?
ותופפת. אני מוכנה לשתף. אני מקשיבה. טוב, הנושא הזה היה לי נפלא, ממש קלה בול, ואחרי ההטמעה אני מרגישה מחויכת לגמרי, שזה כבר משפר לי את הרגשה, ואני באמת בימים אלה, בהתלבטויות, חוסר קבלת החלטות למשהו מאוד גדול, ורציני, שאני מושכת אותו לא מעט זמן, ואני מרגישה שהכל עכשיו נפתח, כאילו. אני אשתף בפעם הבאה, כאילו, מה עומד לקרות? איזה כיף, איזה משמח, ממש משמח. תודה רבה, אסי. בכיף. יש עוד מי שרוצים, רוצות לשתף. נשמח לשמוע, איריס. קרן אור, וכולם. כשדיברתי קודם על הנושא הזה שקשור בהגשמה של איזשהו רצון של אמא שלי, ולא הייתי ערה לזה שיש פה גם משהו שיש פה בעיה גם לקבל את ההחלטה. זאת אומרת, עד שלא הגענו להטמעה של המסר החיובי, אני הייתי עסוקה רק ברצון, ולא הייתי מודעת, לא שלא הייתי מודעת, אבל לא נתתי תשומת הלב שבעצם יש פה, זה לא ברור כל כך. כאילו, לא רק איך עושים את זה, אם זה נכון לעשות את זה, מדהים. זה כאילו, כל המקום הזה שהבאת בתדר של 28, שינה פה את כל התמונה, כי אני הייתי עסוקה רק במשהו הזה שאני רוצה, ואולי יש לזה השלכות שצריך לתת עליהם את הדעת. מדהים. וואו, זה מה שעכשיו אמרת, איריס, בכלל, זה בעצם את אומרת שמשהו נפתח בחשיבה לגבי איך הדרך של הדברים, איך הם צריכים, פתאום נפתחים ערוצים, עוד פרטים נלקחים בחשבון, זה נפלא, זה נפלא, יש כל מיני פה דברים, בטח כל אחד פה ואחד חווים את זה קצת בצורה אחרת, תשתפו אותנו, זה נפלא, ממש בשמחה. זה נותן לכולנו עוד פרספקטיבה על החלומות שלנו, על החיים, ובכלל, על איך מגיעים לדברים וזמנות. ניקח עוד רגע, אורלי. אני רק יכולה להגיד שבמהלך, בשלב מוקדם יותר, אחרי הפחדים או הכאבים, זה היה כאילו, התעוררו לי עוד כל מיני כאבים שלא הרגשתי אותם בהתחלה, באזור הכתפיים, השכמות וזה, ועכשיו זה נרגע. אז תודה. תודה. וגם מה שאת אומרת עכשיו זה חשוב גם באמת כל פעם לחזור, אני אומרת את זה גם לעצמי, כן? לחזור ולהיזכר שוב בכאבים, ולראות אם אולי התעוררו בכלל עוד כאבים, ואיך הם גם שתים החוצה מהמערכת שלנו. תודה, אורלי. אני אוסיף שזה כמו להדליק נר בעצם, והעניין של להדליק נר, בשנייה שאנחנו מדליקות, אנחנו ממתינות שנייה או שתיים כדי שהאור יתפוס, מה שנקרא, את לא מדליקה בשנייה וזה, כי לפעמים זה נחבא, או אפילו לא מספיק להידלק. אז עניין של, זה נקרא גם פרשת בעלותך, בעלותך את הנרות, אז זה להעלות את הנר, ומה שעשית איתנו כאן, זה, אני, מהבחינה שלי, זה באמת להעלות את הנר, שוב, להעיר. השם שלי הוא אורנה, ואני מתלבטת בכל מיני התלבטויות, אבל ברגע שיש את השקט הזה, שמגיע בעקבות מה שעשינו עכשיו, אז הדרך אפילו היא די נהירה, היא פחות מחוספסת, או פחות מעוכבת, כי הרבה מחשבות יושבות שם בדרך לעיכובים האלו, או כדי לעכב, וכאן כשהארת אור, הדלק נר, הארת עם הנר, אז זה קצת, זה יותר ברור. זה יותר ברור. יש אור בתוך החושך הזה. נכון, אורנה, את צודקת, כל אחד מאיתנו, עכשיו הדלקנו את הנר, וכשאנחנו הולכים, תודה פלורה, כשאנחנו הולכות, הולכים עכשיו אל החיים שלנו, אנחנו ממשיכים ללכת עם הלהבה הזאת ולהאיר לעצמנו את הדרך.
תודה רבה. אנחנו ממש מסיימים. תודה גדולה לכולן. ואם יש עוד מישהו, משהו קטן שממש רוצים לשתף, אז בשמחה. ואם לא, אנחנו נסיים את המפגש, וממש משמח אותי. תודה רבה, תודה רבה. תודה לאיריס, נכון? שהייתה פה גם והעירה. אז קרן אור, אני רוצה להגיד שהיית נהדרת, ובאמת לפעם ראשונה קפץ למים כמו גדולה, ועשית את זה כמו גדולה, מקסים, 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 וזה חשוב לי פה להגיד את זה פה לכולם בציבור הזה, שאנחנו, זה באמת לא משנה, כל אחד מאיתנו, כשהוא בא ומביא את ההנחיה הזאת, הוא מביא את האור שלו, הוא מביא את מי שהוא, אבל יש לנו פה כלי שהוא פשוט עובד, ואם יש לכם זמן, פשוט תיכנסו, לא משנה מי מנחה, תמיד תיכנסו, תהנו מכל מנחה, ותרוויחו המון, זה פשוט לקבל טיפולים בחינם, על בסיס שבועי, זה לא מובן מאליו, אנחנו עושים את זה כל אחד מאיתנו, באהבה גדולה. אני רק רוצה להגיד, אם כבר באותה הזמנות, שביום רביעי, ב-11, נועה חוזרת, אחרי שהייתה שבועיים בארצות הברית, אז נועה תהיה ב-11, וסמדר, אנחנו עוד לא ברור, אולי כן, ואחרי צהריים, ויש לנו את שלומית שלנו, הקבועה, ביום חמישי, ויש אותי במוצש, ועם הזמן יתכנסו עוד ועוד מנחים, וכל המערכת הזאת תהיה מלאה במנחים. כל המערכת הזאת, תוך זמן קצר. כך שתוכלו להיכנס פעמיים, שלוש גם ביום. אני מצטרפת למה שאיריס אומרת. גם אני משתתפת בכל מפגש שאני יכולה להיכנס, כל מנחה ועולם, וכל אחד מביא את הצבע שלו ואת היכולות שלו, זה פשוט נפלא, וכמה שיותר לתופף, וכמה שיותר לתת לעצמנו, זה פשוט, איך אומרים, priceless, אין לזה, חייבים. אולי באותה הזדמנות אני רוצה להוסיף, רציתי להגיד את זה קודם, ושכחתי, שיש את הקישור של ההרשמה למיזם הזה. זה, כל מה שצריך לעשות זה פשוט לשלוח לאנשים שיקרים לכם, שיצטרפו, אנחנו עם אלה פה. וחבל על כל בן אדם שיכול להיות פה ולא עושה את זה עבור עצמו. אז אנחנו נשלח, אני אשלח במייל את הקישור הרשמה, ואתם פשוט תפיצו אותו בקרב המשפחה, החברים, וככה נגדיל את מעגלי הריפוי שכל כך אנחנו זקוקים להם בכלל, ובטח ובטח בתקופות ה... לא יציבות האלה שאנחנו חווים כבר למעלה משנתיים. תודה. תודה, ענת. ואפשר להעביר את הקישור גם בוואטסאפ, אם אנשים, אתם מעדיפים ככה, הכל גם אפשרי, אם לא במייל, אז בוואטסאפ זאת גם אפשרות. תודה רבה. תודה רבה לכולם, שיהיה לכם המשך שבוע נפלא. ונתראה במפגש הבא. שבוע טוב. תודה רבה. תודה רבה, ענת. תודה רבה. שבוע טוב. שבוע טוב. ביי. ביי, חגית. בהצלחה. תודה רבה. שבוע טוב, אורנה.